שלום לכולן. אז היום בהדרכה של יצירה זוגית אנחנו נכין כרטיסים, כרטיסי ברכה, כרטיסי אהבה יותר נכון, מיוחדים. בזמן זוגי כל אחד עושה לשנייה, אז כמו שאתן רואות כאן יש סדרה של צבע כחול ויש סדרה ורודה. אז אתן עושות כמובן את התכלת, והוא עושה לכן את הוורוד. אז אני אסביר לכם קודם כל מה יש לי כאן. יש לי פה מדבקות בצבע כסף, שהן קצת, יש להם כזה גובה, הן מהממות. רוב הדברים פה זה ממקסטוק, גם הדפים האלה שאתם רואות, שבעצם יצרנו מעטפה. זה מעטפה, כמו שאתן רואות, שבעצם עשיתי חור, והכרטיס ברכה, כרטיס אהבה, נכנס לבפנים. אם אתן מסתכלות, יש גם לבבות קטנים על זה. יש לנו פה מדבקות ויש לנו פה לבבות קטנים, שזה כמובן גם מהמקסטוק, ובעצם הדבקתי אותם כאן, אם אתן שמות לב. אז דבר ראשון שאני ממליצה בסדנה זוגית, תערכו את השולחן יפה, תעשו אווירה נעימה, ובואו נתחיל. אני שולחת לכם קובץ של שבלונה של בעצם המעטפה הזאת, שבפנים נכנס כל בריסטול לבן או דף לבן, שבעצם אתן כותבות את הברכה ומכניסות. אני עשיתי פה דוגמה עם מחורר, זה בסדר גם לעשות עיגול. יש כאלה שעשיתי ממש עיגול, אם אתן רואות, לא, זה פרח, אבל יש כאלה שאפשר גם לעשות עיגול, לחורר רק עיגול, חצי עיגול. יש לי פשוט עוד כרטיסים, וחלק עשיתי גם נראה לי רק עיגול. זה בסדר לעשות עיגול, ובעצם הכרטיס נכנס בפנים. הנחתי פה גם עטים שהם מטלים, זה נראה ורוד, בעצם זה מתקבל כסוף. ויש לי פה את העטים ששמתי בצנצנות, זה יפה ככה לעשות, שהכל יהיה לידכן, שלא תקומו כל רגע. זה אני ממליצה. מה שיש לי פה, זה אני מראה לכם דוגמה. זה נקרא קארדסטוק, שזה דפים מעוצבים, אבל זה נקרא 230 גרם. זה בריסטול מאוד מאוד עבה, שאיתו אפשר לעצב. אז אני עשיתי פה איתו מלא דוגמאות, וזה כמובן גם המקסטוק. ועוד דבר, גם השבלונות שאני איתם עבדתי, עם רובם לפחות, זה גם מהמקסטוק. אני בכלל ממליצה תמיד לעבור, לקנות שם כל מיני דברים, ובאמת בכל חנות יש משהו אחר. באמת אני ממליצה, אבל כמובן שאני אשלח לכם את השבלונות. השבלונה היא בעצם כזאת. היא מאוד מאוד פשוטה. למי שיש מדפסת, אז היא יכולה בעצם להדפיס, ובעצם גוזרים ומעתיקים את זה ממש על הבריסטול. יש לנו פה את כל הפינות, שבעצם אני כבר קיפלתי אותן, שבעצם על הפינות האלה אני מורחת את הדבק. ואז אני סוגרת. הנה אתן רואות, פה יש רק את העיגול, ואני מדביקה. אני עכשיו לא מדביקה כי זה בעצם השבלונה שלי, השבלונה הקבועה שלי. אז בעצם אני שמה את הדבק, ובפנים נכנס
הכרטיס שלנו. אז יש לי כרטיס מוכן, שהוא בעצם נכנס לבפנים. בצורה כזאתי. ועליו אתם יכולות לכתוב מה שחפץ לבכן. כמו שאתם רואות פה, אני עשיתי גם, אני אראה לכם את השבלונה שלה גם. אני עשיתי פה משהו כמו, אפשר באמת לעשות גם משפטים שממש מיוחדים. אני כתבתי ונתת שמחה בליבי, הרב מרדכי אליהו אומר את זה, וזה באמת משהו מקרב. בעצם יש פה מעטפה, אני הדבקתי את הפינות, פה וכאן, ובפנים מכניסים את הכרטיס, את הברכה, ואנחנו סוגרות את זה עשיתי בעצם עם מספריים, סכין חיתוך, לא מסובך בכלל. ואני הנחתי פה ממש, פה זה האמת הדפסה של לבבות, אפשר מדבקות, אתן רואות את השילוב של העטים הכסופים, זה בעצם מה שיש לי פה. אני עברתי קצת על העיגולים ליד הלבבות, ובעצם פה שמתי נצנצים להוספה. פה באמת יש לכם גם את הלבבות, גם מדבקות, וזה לא הדף ככה, אז באמת אפשר גם דפים, אפשר גם בריסטולים חלקים שהם צבעוניים, כחול, תכלת, ורדים, ובעצם זה מה שנותן לנו העיצוב של המדבקות. הנה, זה לגמרי חלק בעיקרון. אני הדבקתי פה את הלבבות, עשיתי פה לבבות עם עטים כסופים, אפשר עטים נצנצים, כל עת שהוא, וזה בעצם ככה, זה מעטפה. מי שיודעת גם לעשות מעטפות רגילות ומגוונות יכולה. אז יש לנו פה סדנה שהיא ממש ביחד, שכל אחד מכין לשני. כרטיס אהבה, לפעמים מה שאי אפשר להגיד בפה, אז כרטיס כזה חמוד שאפשר לקבל בהפתעה בבוקר, או לפתוח אותו בדרך לעבודה, זה ממש ממש משמח. אז אני מקווה שנהנתם, ובאמת כרטיסי ברכה, כרטיסי אהבה, כרטיסים כאלה לא הייתי זורקת. אז בעצם ההדרכה הבאה היא להכין קופסה ולשמור, ומדי פעם לפתוח את כל הכרטיסים האלה ביחד, אפילו זה יהיה ממש מעניין. אז אני אשלח לכם מה צריך לשבוע הבא, ולמי שיש איזושהי שאלה בפרטי, בשמחה רבה, ושיהיה לכם מלא מלא בהצלחה, והכי חשוב, שתהנו ביחד.